אובייקטיבית לא מסייע לקידום הנושא. כלומר, אתה מחייב את הפעילות של ארגון, למשל, כמו ארבע אמהות? אני מחייב ראשית את העשייה בדרג הפוליטי. אני מקבל את מה שעושות ארבע אמהות כדבר טבעי במדינה דמוקרטית. אני שולל לחלוטין ניסיונות לתפוס טרמפ ולנגח ואיזשהו רצון להרוויח קולות. לא, ארבע אמהות הם לא רצו לכנסת. לא, חס וחלילה, לא התכוונתי אליהם. אני אומר, אני שולל רצון להרוויח איזה רווח פוליטי זול כתוצאה מתפיסת עמדה. ולכן, כאשר אתה שואל אותי היום, שאני שומע פתאום את בכמה מקומות, וגם לא כולם ובלי הכללות, את העניין של סוריה ושמבטיחים הבטחות, אל תדאגו, אנחנו נצא צ'יק צ'אק מלבנון, כי אנחנו נפתור את כל הבעיות עם הסורים, והסורים יעשו את זה. אני אומר פשוט, אסור לנו להשלים עם כך שדרג צבאי יכול לבוא לדרג המדיני ולהגיד, ניסינו הכל ואין ברירה. תודה. צריך לומר להם, תחפשו אלטרנטיבות נוספות. ערב טוב לך, רוני מילוא. לא זזים ממש, לא עושים ממש. תודה. רחל, פוליטיקאים, את רואה פה מאנשי מקצות הקשת הפוליטית, לא מקצות, לא אנשי קצה, שאומרים שרק בצורה של איחוד כוחות אפשר יהיה לקבל החלטה אמיצה, אז את רואה איזושהי ברכה בפעילות של ארגון הרעים, או בכל אופן שהצלחתם להזיז משהו, או שזה עדיין לא? קשה לקרוא לזה ברכה, אני חושבת שבהחלט תפרצה דרך ללגיטימיות, בעיקר שלנו כתושבי הצפון, להביא את הזעקה הזאת בכל רחבי הארץ ולצעוק המלך הוא עירום ולהבין שהמצב בלבנון הוא בלתי אפשרי. אבל מה שהכי קשה לי זה לשבת פה היום שוב אחרי הקורבנות שאיבדנו אנשים יקרים, ויש לי חשש שלא יעשה כלום עד לקורבנות הבאים, כמו ברולטה רוסית, וזה מחריד אותי להגיד את זה כי אני בתוך הסיפור הזה. והרולטה הרוסית הזאת, שאנחנו, ברור לנו שהיא תקרה, אנחנו רק לא יודעים במי זה יפגע, אבל זה יפגע. ואני מסתובבת בכנסת ורודפת אחרי הפוליטיקאי ומתחננת לפניהם. בואו לא נחכה להרוגים הבאים. התקשורת עובדת על רייטינג. אתם צריכים לעבוד, לא כשיש הרוגים. אתם צריכים לעבוד בזמן רגיעה. שבו, תפתרו את העניין, והם מנערים אותנו כעלוקות, כאילו שהמלחמה הזאת היא שלנו ושל בנינו בלבד. בקהל נמצא סגן במילואים דרור לשם. אנא, יתקרב למיקרופון, בבקשה.